למי המתנה, אז השיעור בעצם עוסק בנקודה הזאת, למי המתנה שייכת בזמן הזה. עכשיו, זו נקודה שהיא משמעותית לא רק מהבחינה הממונית, סוגיות שנעסוק בהן באמת סוגיות ממוניות, גם מזיק מתנות כהונה, שזה בסוף שאלה ממונית, האם הזקתי המון של אחרים או לא, וגם הדין של ספק במתנות כהונה זה דין ממוני, מה עושים בספק ממון, אבל זה גם קשור לשאלה, ואנחנו נגיע לזה בהמשך, מה המהות של המצווה במתנות כהונה ומתנות עניים. לכן זו שאלה שהיא מאוד מאוד מרכזית. אז נתחיל באמת מהסוגיות שלנו, אני מתחיל דווקא מהסוגיה שהיא אחרונה בסדר הדפים, אבל נתחיל ממנה, וזו הסוגיה של ספק. אז יש לנו משנה בקוף למדלת עמוד א', משנה אומרת גר שנתגייר והייתה לו פרה. אז גוי הוא פטור מזרוע לחיים וקיבה, ממתנות כהונה, ויהודי חייב, אז אם הוא שחט, נשחטה עד שלא נתגייר, אז הוא פטור. אם הפרה נשחטה כשהוא היה גוי הוא פטור, ומי שנתגייר חייב, כי שאלה מתי הייתה השחיטה, זה הרגע שמחייב במתנות כהונה. עכשיו השאלה בכל המשניות האלה של גר זה מה קורה בספק. לא ברור אם היא נשחטה לפני שהוא התגייר או אחרי שהוא התגייר. הוא התגייר בבית הדין בירושלים ועשו לכבודו על האש בבית שלו ב... לא יודע איפה, באלון שבות. אז הוא לא יודע אם השחיטה הייתה לפני שהוא טבע לו, אחרי שהוא טבע לו, לפני שהוא... כן, דבילה, זו הפעולה האחרונה. האם לפני שהוא טבע לו, אחרי שהוא טבע לו. אז לא יודעים, יש ספק. מה הדין? אומרת המשנה, פטור. הוא לא צריך להביא את המתנות לכהן. למה? שהמוציא מחברו עליו הראיה. אנחנו יודעים שהכלל זה המוציא מחברו עליו הראיה, זה כלל בדיני ממונות, נכון? בספק איסורים, מה הכלל? ספק דאורייתא לחומרא, ספק דרבנן לכולא. אבל יש מערכת אחרת של פסיקה בספקות. בספק ממונות, זה כלל גדול בדין, המוציא מחברו עליו הראיה. אז על פניו, מוכח מהמשנה שמדובר על דיני ממונות, והדין בספק זה המוציא מחברו עליו הראיה, זאת אומרת למי הממון שייך? מי המוחזק? הישראל. הישראל הוא המוחזק, והכהן שרוצה להוציא ממנו עליו הראיה. יפה, על זה הגמרא מקשה, כי את הרב דימי אמר, רמי לי רבי שמעון בן אקיש לרבי יוחנן. אז ריש לקיש מקשה לרבי יוחנן, תנן ספק פטור, אל מספקה לכולם. ככה כתוב במשנה. ומין הוא חורי הנמלים שבתוך הקמה. אנחנו מדברים כאן על מתנות עניים. אחד ממתנות עניים זה... לקט במקרה הזה. אז יש חורי נמלים שהם בתוך הקמה. כן, של נמלים. והנמלים הם אוספות חיטים, זה מה שהם אוכלות. והם מוצאים בפנים חיטים. אז אם זה בתוך הקמה, הרי אלו של בעל הבית. זה מקום שעוד לא נקצר, אז אין שם לא לקט ולא שכחה, לכן זה שייך לבעל הבית. אבל אם זה שלאחר הקוצרים, במקום שהקוצרים כבר קצרו, זאת אומרת שהחיטים בפנים יש ספק. האם הם נפלו מהידיים של הקוצרים, ואז זה שייך לבעל הבית, או שלא, זה חלק מהלקט והשכחה, זה משהו שהקוצרים שכחו, או משהו שיש עליו דיני לקט, לא ניכנס בדיוק להגדרות. אז אומרת המשנה, זה משנה מסכת פאה, העליונים לעניים והתחתונים של בעל הבית, רבי מאיר אומר, הכל עניים, שספק, לקט, לקט. אז בטח רבי מאיר קשה על המשנה שלנו, ויכול להיות שאפילו הרישה של המשנה בפאה קשה על המשנה שלנו. אבל בכל אופן שם ההנחה במסכת פאה שמתנות העניים שייכות לעניים. אחרי גם מתנות עניים היה אפשר להגיד אותו דבר, מוצאים חברו עליו הראיה, אתה עני, אתה רוצה לקחת את הגרגירים האלה, תוכיח שהם באמת לקט או שכחה, כל אתה לא יכול להוכיח, מוצאים חברו עליו הראיה. וזה לא הכלל... זה לא מה שאומרים במשנה בפאה. יש סתירה בין המשנה בפאה למשנה אצלנו, והגמרא מביאה רצף של תירוצים. תירוץ ראשון, אמר לי, אל תקניתני שבלשון יחיד אני שונה אותה. אז רבי יוחנן אמר, זה שיטה יחידה של רבי יהודה בן אגרא, ואנחנו לא פוסקים אותה. או בלשון בן תדל. שיטה שנייה, אמר רבה, תירוץ שני, אך הפרה בחזקת פטור הקיימה, הקמה בחזקת חיוב הקיימה. זאת אומרת, יש הבדל, הפרה היא בחזקת חיוב, והקמה היא בחזקת פטור. ואפשרות שלישית, לא אפשרות שלישית, סליחה, ואז מקשים גם מחלה ומתנות אחרות, ואומרים, ספק דאורייתא לחומרא, ספק דרבנן לכולא. בקיצור, יש כאן כל מיני תירוצים.
יש תירוץ אחד שלא קיים כאן, והוא מאוד מאוד זועק. איזה תירוץ הגמרא לא אומרת והיה מאוד מסתבר לומר? יש לנו ברייתא שמדברת על מתנות, זרוע לחיים וקיבה, או משנה, ומשנה שמדברת על לקט שכחה ופאה. מה החילוק הכי בסיסי שהיינו עושים ביניהם? מתנות כהונה ומתנות עניים. זה שני נושאים שונים, בסדר, זה דומה. ושניהם אני חייב להביא משהו שלי למישהו אחר. אבל זה שני נושאים אחרים לגמרי. שתי פרשיות אחרות בתורה. על פניו זה היה התירוץ אולי הכי מתבקש. הגמרא לא מביאה אותו. ונצטרך לדון למה? בראשונים באחרונים הוא כן קצת מופיע. אבל זה הגמרא. אז הגמרא מניחה שצריך להיות דמיון בין מתנות כהונה למתנות עניים, והיא מביאה פה בעצם שתי פתרונות, מה עושים בספק, או המוצאים חברו עליו הראייה, או שספק לקט לקט, ספק שכחה שכחה. טוב, עכשיו אני נזה של ספק הוא לא נידון רק בגמרא אצלנו, אלא יש מקומות נוספים שבהם דנים מה הדין בספק. אחד המקומות המפורסמים זה בהגמרא בנדרים. גמרא בתחילת נדרים, בפרק הראשון, יש לה שם רצף של סוגיות שמדברות על דיני ידות. ידות זה שאדם, דברים שאדם מתחייב אותם באמירה, כמו נדר או צדקה או קידושין, והשאלה מה קורה אם הוא לא אמר את הדבר המפורש, אלא אמר משהו, נקרא לזה פה משהו דומה. בסדר? לא אמרתי, הרי את מקודשת לי כדת משה לישראל, אלא, וישראל, אלא ראיתי חבר שלי שאמר, הרי את מקודשת כדת משה וישראל, ואז אמרתי לגברת שעומדת לידי, וגם את. בסדר? אז לא אמרתי בפירוש את המילים, אבל זה יד, זה מוכיח שזה מה שאני מתכוון לומר, זה מושך אחרי זה את המילים של האדם השני, זה סוגיה מאוד מורכבת ומסובכת, עזרת השם, כשתלמדו קידושין, או נדרים, או... מה? זה מצוין, נכון, בבקיאות תלמדו נדרים, אז תלמדו גם את הסוגיה הזו. אז הגמרא שם מסיימת בתיקו. נחלקו הראשונים, למה יישא, מה זה אומר? כי אחד הספקות שם זה אם יש יד לפאה או אין יד לפאה. פאה זה אחת ממתנות עניים. אז מה זה אומר תיקו?